עדיין לא יצא לנו להכיר, אז נעים מאוד, אני דריה, אני מובילה את התוכן בסטארט-אפ פור סטארט-אפ. היום אנחנו מדברים עם רועי מן, שהוא מייסד ומנכ"ל משותף במאנדיי. אז היום בעצם בסשן האחרון שלנו אנחנו מדברים על, על איך בונים צוות מנצח ומה המשמעות של בנייה של צוות כזה. רועי, זה הרצאה שאתה מעביר הרבה פעמים, נכון? רוצה קצת... פנימי, כן, הרצאה פנימית. כן, אז רוצה לספר כזה, למה אתה בכלל מדבר על זה? אז התפיסה שלי הבסיסית זה שניהול זה... זה א' מקצוע, שאני מעולם לא... כאילו זה לא מה שעניין אותי, אני עניין אותי תמיד... פיתוח, לפתח מוצר, כל הדברים האלה, וניהול ככה אני למדתי על הדרך, אפשר להגיד, מהרבה אנשים מאוד טובים שיש פה בחברה. ועם השנים, ככל ש... בוא נגיד, מנהל יותר אנשים ויותר... או, כבר נעים יותר. וככל שאני מנהל יותר אנשים ודרגות יותר בחירות, אני מבין שהבסיס של ניהול הוא תמיד אותו דבר, והוא תמיד ברמת הניהול צוות. הרבה שמנהל צוות טוב, איך זה הולך? הניהול, הדרגה הראשונה של הניהול זה ניהול צוות. על דרגה השנייה של הניהול, זה אומר שאני מנהל כמה אנשים ועובד איתם. הדרגה אחרי זה, זה לנהל כמה צוותים. בסדר? אז מה צריך לנהל כמה צוותים? ללמד את המנהלי צוותים, איך להיות מנהלי צוותים טובים. אם אתם לא טובים בניהול צוות, איך אתם תעזרו להם להיות זה? זה כאילו צריך להיות מאוד טוב בניהול צוות, לדעת כל הפיטפולס והזה, ואז לבוא וללמד מישהו מהצד, כן? לעשות את זה. וכך הלאה, מה השלב הבא אחרי זה? ללמד אנשים, ללמד אנשים ניהול צוות. ובסוף, גם היום שאנחנו בלידרשיפ של החברה, אז עדיין יש את הללמה, כאילו, ללוות אנשים בללוות אנשים בללוות אנשים וזה. אבל גם הצוות הנהלה שלנו הוא עדיין צוות. פתאום חזרתי למצב שכאילו הניהול צוות שלנו הוא כמעט אותו דבר כמו ניהול צוות רגיל מהמון בחינות, כן? כלומר, יש הרבה דברים שלא, כי אנחנו לא כל היום עובדים ביחד, הצוות הנהלה, כן? כל אחד במקומות שלו. אבל עדיין המון דברים מהדינמיקות ומהגישות, כאילו הם אותו דבר. אז כלומר, התפיסה הניהולית שלי היא שבכל דרגה שלא תהיה, הבייסיקס של ניהול צוות הוא מה שחשוב, ובגלל זה כאילו נעשה את הקורס הזה, גם לטים לידרס, גם לגרופ לידרס, גם לדירקטור, הלאה וזה. וגם מה שאני זוכרת שאמרת באחת ההרצאות האלה ששמעתי אותך מדבר, זה שבעצם התפקיד שלך כפאונדר או כמנהל צוות, לא משנה באמת על איזה גודל אנחנו מדברים, זה בעצם לבנות את הצוות הזה, ולדאוג שהצוות הזה... כן, אז כלומר, בסדר, אז ניגש ל... קפצתי. כן, אז בסדר, וזה הדבר הראשון, מה זה אומר ניהול צוות במאנדיי, שאני אומר ושוב, אני לא חושב שכאילו בכל חברה דוגלים באותם עקרונות, כן? אנחנו, כאילו יש לנו את הגישה שלנו, ויש לי הרבה דברים שהתבססנו על גוגל, שגוגל לדעתי טיפה פחות עושים בהרבה מקומות, כלומר הם גילו שזה נכון, אבל הם לא עשו את זה בכל החברה. והדבר הראשון הכי בסיסי זה שהתפקיד של ראש צוות זה לייצר צוות שהוא מוצלח, צוות שמצוינים. כן? התפקיד שלו זה לייצר צוות מצוין. לא, הרבה פעמים ראיתי, לקדם את העבודה. כן? יש צוות לא מתפקד איפשהו, אנשים רבים, אחד דוחף לפה, אחד לזה, כאילו, עליתי לשיחה עם איזה צוות אצלנו במרקטינג פעם, והם היו בכיינים, כאילו, אין לי דרך אחרת להגיד את זה. הראש צוות הייתה שם בשיחה ונעשתה לפשר בין כולם כדי שכאילו יתקדמו לאנשהו וכל אחד ככה משך לכיוון שלו, ולאג'נדה שלו, והיא ניסתה ככה שיתקדמו, כאילו, שיחליטו על משהו ויעבדו. אז אחרי זה לקחתי אותה הצידה, אמרתי לה, זה לא התפקיד שלך, את לא גננת, בסדר? כאילו, את רוצה שזה יתקדם, כל אחד שם עם הבעיות שלו והזה. די, כאילו, זה לא... משהו לא עובד בצוות, תבני את הצוות טוב, את לא צריכה לבוא בבוקר ולהתקדם. בסדר? זה לא גם כיף לך.
ואז מה שעשינו היה שם מישהו אחד שכאילו בסוף נפרדנו ממנו, מישהו אחד שהעברנו אותו לצוות אחר, כאילו הוא פרח שם, היה מצוין, אבל לא בקונסטלציה הזאת, והיא יצרה לעצמה צוות שכאילו רוצים לתת בראש, להעיף אחד את השני, באים ומסכימים על דברים ומפרים אחד את השני, וזה העבודה, בסדר? עכשיו, אני חושב שזה פיטפול של המון מנהלים בתור צוות, שהם חושבים שמה שמצופה מהם, ושוב, לפחות פה, אני חושב שיש הרבה חברות שכאילו אם מישהו מצליח להזיז משהו לאן שהוא מוכרים לו כפיים. זה לא הקלצ'ר שאנחנו רוצים לבנות פה, זה לא מה שאני מצפה מהאנשים, יש דברים שלא צריך להתעסק איתם, פשוט. אז כלומר, זה הבסיס, מה הציפייה מראש צוות. ואחרי זה נכנסים לאיך לעשות זה. לאיך עושים את זה בפועל. איך עושים את זה. אוקיי, אז שנייה לפני שניכנס, אני באמת רגע אגיד מי הקהל. אז רוב מי שנמצא כאן, או כל מי שנמצא כאן, או רוב מי שנמצא כאן, הם יזמים בשלבים שונים. מי שלא יזם, אז באמת מנהל באחת החברות, אז, אבל אני חושבת שבעצם, אם אני מזקקת את מה שאתה אומר, שגם אם אתם פאונדרים ומנהלים כמה צוותים, וגם אם אתם מנהלים של צוות אחד, העקרונות הם אותם עקרונות, נכון? כן, אבל בוא ניתן אז את הקונטקסט יותר טוב שאמרת, כאילו, בדיוק את זה. כמה, בוא נעשה כזה להרים ידיים. כמה אנשים, כמה מכם מנהלים עד 10 אנשים? כמה עד 20? כמה יותר מ-20? אז יש גם כמה כאלה, מגניב. אז דווקא הייתי נוגע בדברים אחרים, כלומר, בנושא של הניהול סטארט-אפ. הנר, כי זה יותר רחב, כן? אז יש ככה שני נושאים, כאילו בשיחה לתים לי, זה נושא בדרך כלל, אולי אני צריך לשלב את זה גם אצלנו, אבל אחד זה הקלצ'ר, כלומר, מה זה קלצ'ר? וזה כאילו לפי נטפליקס זה לא הכתובות על הקיר, זה נמדד בשלוש מקומות, hiring, promotion ו-firing. כן, כי זה כאילו, זה מה שבונה את הקלצ'ר. כאילו, מי שאתה מקדם, זה מי שכאילו ינהל את החברה, ומי שאתה מעסיק, זה מי שיהיה בחברה, ומי שאתה בוחר לא להישאר איתו, זה גם מה שיקבע את מה שמוכנים לסבול או לא מוכנים לסבול. ובהרבה חברות יש את הביטוי talented jerks, כאילו, אז זה הולך. בואו נעשה את זה. תסבירי גם מה זה. נעשה, זה, כל מי שיש לו אחד יודע. זה מישהו שהוא עושה עבודה טובה והוא כאילו כישרוני, אבל הוא ג'רק, כאילו הוא לא נעים לעבוד איתו וזה. כמה מכם יש לכם אחד כזה שאתם מכירים בחברה? יאללה. וזה רק מי שעז להרים ידיים. כן, כן, ברור, והרימו פה ידיים והורידו מהר. מה? למי היה אחד כזה? כולם. אז עכשיו השאלה היא גם ברעיונות, בסדר? אני יכול ללמד אתכם טריק אחד שעבד לנו כל החיים של החברה, איך ברעיונות להימנע מכאלה, אבל הדבר הכי חשוב זה להחליט שלא מעסיקים כאלה אנשים. בסדר? שזה אומר שכשאין אנשים ויש פתאום איזה דאטה סיינס אחד, תותח על שאי אפשר להשיג אותו, וזה עדיין אתם לא לוקחים. בסדר? זה הקלצ'ר, שם זה נמדד באמת. עכשיו, איך לזהות את זה, זה משהו אחר, בסדר? אבל קודם כל צריך להחליט שלא לוקחים. ב', אם מזהים שיש מישהו כזה, דרך אגב, זה אנשים שהכי קל להיפרד מהם, בסדר? הם, כאילו, כן, תשמעי, אז כולם ישמחו, זה מאוד שזו שאלה טובה, כן? כי אם כולם כאלה, אז הם לא ישמחו, בסדר? אבל, וזה העניין של הקלצ'ר, בסדר? זה העניין של הקלצ'ר. לא, אבל אם זה מישהו שהוא באמת, שהוא סופר טלנטד, כאילו שהוא דווקא לארגון מה שהוא נותן, הוא ממש טוב. הכל טוב, כל אחד שיבחר איזה חברה בא לו לבנות. כן. בסדר? מה? אז הטריק זה עם המגייסות. בסדר? let's face it, זה תמיד מגייסות. יש לנו פה לא יודע כמה אנשים, אבל הם, יש שני מגייסים, נראה לי, במנדי. זה כאילו צוות שהוא רובו נשים. מה? מה עם התרבות הזאת? זה בעיה בתעשייה, כן? זה כמו ששאלו אותי, למה בבורד היו לכם לפני החברה שהיינו פרייבט, למה כולם גברים בבורד? אני אומר, מה לעשות? ניסינו שכל אנשים ישקיעו בנו. היו, יש כאלה, הם כולם אמרו לנו לא. אז מה אני אעשה? אז זה כאילו זה. ב-R&D יש בייס לגברים, ב-HR יש בייס לנשים, אין מה לעשות. אז כאילו,
בדיוק עכשיו, זה היה לנו פגישת חברה, אז אמרו, אנחנו עושים פה אינטרנל מוביליטי שיכולים לעבור. היא אמרה, יאללה, תבואו, גברים, יאללה, תבואו לג'אר, מה לעשות. אז ברעיונות הג'אר אצלנו, שזה תמיד המגייסת, אנשים מרשים לעצמם יותר. בסדר? פשוט כי אליי כולם נחמדים כבר, כן? כי כאילו הם מחזיקים את עצמם קשה, אלא לאנשים אחרים הם טיפה יותר זה, למגייס, מגייסת, הם תמיד, מה שנקרא, מרשים לעצמם הרבה יותר. בהרבה חברות, המנהל המגייס אומר, כאילו יש איזה דיאלוג כזה, אבל הוא זה, אבל הוא פה, אבל הוא שם, אני מתעקש בכל זאת. אין אצלנו מתעקש בכל זאת. כאילו, א', אל תתעקש, וב', אם המגייס אומר, לא, זה לא, זהו. זה כאילו זהב, זה כאילו נהדר. אם מישהו כאילו אומר לי, לא, זה הוריד לי אבן מהלב, יאללה. קלצ'ר. הוא אומר, לא בא לי על הבן אדם, הוא דיבר אליי לא יפה, הוא לא היה נחמד, הוא כאילו, אתה יודע, הם יודעות מה לחפש כאילו בזה. לא, אבל לא רק זה, כאילו, אולי שווה להגיד מה בודקים באמת ברעיון כזה. כי לא רק בודקים אם הוא נחמד או לא נחמד. כן, אבל זה הנקודה שפוסלים אותה כאילו בבום. ושם היא מתגלה תמיד, והן מחפשות את זה, כולם מחפשים את זה. כלומר, יש לנו פה משהו אחד שנשאר ומושרש מאוד מאוד חזק, זה no ego. כאילו, כך קוראים לזה. אם מישהו בא עם אגו, אכפת לו מהטייטל, ואכפת לו מהזה, ואכפת לו מכל הדברים הלא נכונים, והוא כאילו מתעקש, ואני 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 ואני, כל הדברים האלה, אז אנחנו מאוד רגישים לזה פה. אז כלומר, אנחנו תמיד מדברים על האגו בכל הזה, כי בסוף המטרה שלנו זה לבנות צוותים טובים, מוצלחים, אנשים צריכים לעבוד ביחד. מישהו שהוא אני ואני, הוא לא עובד טוב עם אחרים. בסדר? אז אם זה המטרה שלנו, וזה הקלצ'ר שאנחנו רוצים לבנות, אז זה חייב לתאום את מי שאנחנו מקבלים. אני יכולה לתת דוגמה לזה. ממש באחד מהתהליכי גיוס האחרונים שלנו, אז היה מועמד שמאוד מאוד התרשמנו ממנו, לאחד התפקידים, הגיע ממש לשלב הסופי, ועבר כמה חבר'ה מהצוות, והיינו בטוחים שזה זה, ואז באמת הגיע שלב של הרעיון HR, והוא אמר, ובאמת, כאילו עכשיו רק שאתה אומר את זה שהם מרשים לעצמם לדבר אחרת לזה, אז הוא אמר ברעיון HR כמה המנהלת הקודמת שלו הייתה חיה בסרט, וכמה הוא אמר לה, כאילו מילים ממש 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 לא יפות, שהוא אמר מול המנהלת שלו. וזה באמת דברים שלא עלו, לא עלו אצלנו, והמגייסת שעבדנו איתה היא זאת שאמרה לנו שדבר כזה לא יכול לעבור, וזהו, וזה באמת כאילו לא התקדמנו עם המועמד הזה. טוב. אז זה בהיירינג, כן? כן. לדעתך זה משתנה בין גדלים או מצבים של חברה? אני רגע אשאל את השאלה שוב, כי אנחנו רוצים אחר כך לשחרר את זה כפודקאסט. אז נשאלה שאלה, אם זה משפיע לפי... ההיירינג משתנה לפי גודל החברה? כן, או אפילו ספציפית הטלנטד ג'ר, אולי בתחילת הדרך עושה איזשהו רמפאפ, האם זה משהו שלקחת אותו, חשבת עליו בשלבים שונים של החברה בצורות שונות? לא. כלומר, תמיד זה היה אותו דבר. אף פעם לא רציתי לבלוע את הרוק על הדברים האלה, וכאילו זה תמיד היה מההתחלה ככה. עכשיו, אני יכול להגיד לך שגם יש המון דברים שקשה לעשות להם סקייל. לזה לא. כלומר, הנושא של ה-No Ego והזה, וסוג האנשים שאנחנו מעסיקים, דווקא עשה סקייל מאוד יפה. נראה לי דווקא שאם שמים על זה דגש מההתחלה, זה הופך להיות יותר קל בהמשך. כן, כי זה נקודה טובה על קלצ'ר, המון דברים משרישים את עצמם. האנשים שאתה מביא הם אלה שכאילו עכשיו אתה תשים פה, עכשיו נניח עשינו טעות, כן? זה בן אדם שלא יחזיק פה מעמד. כאילו לא, אנשים will call him out, זה לא עובר. בהתחלה הוא לא היה brilliant jerk, התקדם לניהול בכיר, הגיע לרמה של דירקטור, הפך להיות brilliant jerk, חמישה אנשים כפופים עליו, טובים, התפטרו. מה אתה עושה עם בן אדם כזה? אני אפטר. אין לי ספק. כלומר, אתה אומר מישהו התקדם, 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 פתאום הוא נהיה jerk, כן? לי יש עיקרון, יש לי אלרגיה אפילו, כאילו, בוא נגיד למנהלי, אני אגיד לך, וזה הולך לשתי הכיוונים, שוב, וזה העניין של הקלצ'ר, כן? מנהל שהעובדים שלו לא בעדו, שהוא לא עושה להם טוב, למה שזה כאילו פשוט קשה לי
לדמיין מישהו כזה פה, זה כאילו, מה, הוא, אנשים צריכים, אתה יודע, שיש לך מנהל גרוע כזה, כאילו, אתה קם בבוקר, אתה רוצה למות, כאילו, זה נורא לך לבוא לעבודה, זה מישהו שמוריד אותך, למה שאני ארצה שיהיו פה עבודים שזה מה שהם מרגישים? כי הוא מדבר לך המון. לא מעניין. זה, אין לי את ה... אני רואה את הסבל שלהם ולא את ההצלחה, וזה שורט טרם, מה שאתה אומר. כן? בלונג טרם, חמש עזבו שלא יהפכו להיות טובים אחר כך. הנה, אתה אומר כבר שהתוצאה היא כזאת, והוא מדלבר. אין דבר כזה, הוא מדלבר. אולי אתה לא יודע, אולי הוא עובד עליך שזה. עם השנים, אני גיליתי שמה שאני חושב שאני יודע, אני לא יודע. בסדר? אז יש לי עקרונות. אם מישהו, העובדים שלו הם זה, אני לא מוכן שיהיה לנו בחברה כאילו משהו שכאילו אנשים מרגישים רע שהם באים לעבודה. בסדר? פשוט זה עיקרון, זה value. value הוא מעל KPI, הוא מעל ה... זה עיקרון שאתה אומר, ככה אני לא רוצה כאילו לבנות דברים. וזה הקלצ'ר. זה מה שאתה צריך להחליט עם עצמך. עכשיו יש קלצ'ר אחרים, כן? כאילו שהם delivery ולא אכפת להם שום דבר אחר. סבבה, זה לא החברה שלנו, אבל והרבה לפני זה אנחנו מסננים לפי זה. כאילו אני בודק, זה אחד העקרונות הכי בסוסיים שיש לי בכל מנהל שאני מעסיק, כאילו, שאני בודק, קריטי לי לפני זה לבדוק שהצוות אוהב אותו. ואני אגיד לך, הצד השני של המטבע זה שיש לנו כאלה שלא מדלברים בכלל, אבל הצוות שלהם אף עליהם. אז אני, לי זה מביא המון אנרגיה לעבוד איתם. בסדר? והבאנו פה runway ענק להמון אנשים, שהם פשוט ניהלו מאוד טוב, הם מניעו את האנשים, לא לכיוונים הנכונים, לא בצורה טובה, לא בזה, והם, הרבה מהם השתפרו משמעותית, בסדר? אז כלומר, שוב, קלצ'ר, כאילו זה לא, יש כאלה, אני לא יודע מה טוב, אני יודע מה אני החלטתי, אבל לפחות להתמיד בזה. יש גם את העיקרון הזה שגם נראה לי ששמעתי אותך מדבר עליו, שבסוף, יש את הנקודה הזאת שבן אדם מייצר לך יותר נזק או יותר עבודה ממה שהוא אמור לייצר, כאילו, ממה שהוא מייצר תפוקה. וזה גם איזשהו, כאילו אם בסוף הבן אדם הזה שאתה מדבר עליו גרם לחמישה עובדים לעזוב, אז כבר אתה לא יכול לקמת את התועלת שהוא נותן לך. דיברת? אתה מדבר פה באמת על ניהול צוותים, ואני חושב שזה אחד חייתנו, אתה מנהל מאות עובדים בחברה, אבל אני אשמח אם תוכל רגע להתייחס על הימים הראשונים, וגם יותר ברמה האישית של המנכ״ל פה, שלא הולך את הניסיון שיש לך היום. מה עשית פרקטית כדי ללמוד את זה, כדי להיכנס לזה, כדי לעשות את המהלכים הנכונים, מנטורים, כל מיני דברים ש... טוב. אז זה הדבר השני שרציתי לדבר עליו, כאילו שיותר מתאים ליזמים, בוא נדבר על זה. אז דבר ראשון זה כאילו בחירות, ותמיד עשינו בחירות כאילו יותר, לא יודע, כלליות כאלה, יותר איפה הייתי רוצה לבלות בחיים שלי ואיזה מקום הייתי רוצה להיות בו וללכת לשם, הרבה יותר מאשר זה מה שנכון לעשות, בסדר? ואיך נהל, אתה יודע, תלך לקורס של אג'ייל, אתה יודע, למדתי פה המון מדניאל ואנשים שיודעים לבנות, אתה יודע, קיידנס, וזה קריטי, הדברים האלה, בסדר? אבל אני אדבר איתכם על הדברים היותר רכים. דניאל זה ה-VP R&D. כן. אז, נקודה טובה. אז, סתם, דניאל. אז נניח, אני אתן לכם סיטואציה שכולכם בטח חוויתם, סתם, בוא נרים לדם. מי חווה את זה שהוא מרגיש שיש עובדים שהולכים מוקדם הביתה? הוא אומר, רגע, למה? אני לחוץ, והם הולכים מוקדם הביתה. יאללה. חצי אנשים שמודים בזה. אז... או שאתם יוגוטית. אז כלומר, כשלי זה קרה בהתחלה, בסדר? זה גם נקודה של ניהול, בסדר? אני שואל את עצמי רגע. הם הולכים מוקדם, אבל באמת הולכים מוקדם. כאילו, כלומר, יש לנו אינסוף דברים, וכאילו, הם, כאילו, למה הם לא, למה אני לחוץ נשאר פה, כאילו, בא לזה, והם הולכים. ותמיד הפניתי חזרה את הבעיה אליי. הם אנשים נהדרים, אבל זה משהו שאתה מכניס לעצמך לראש, כן? הבאנו אנשים נהדרים, הם רוצים להצליח, הכל טוב בהם, אני לא בסדר. בסדר? זה הבעיה. למה הם הולכים מוקדם? כי אני לא בסדר. מה אני לא בסדר? אולי לא שמתי להם יעדים טובים, אולי לא הסברתי להם מה אנחנו רוצים לעשות, בסדר? ואז התחלנו לבוא ולשים יעדים יותר רציניים. פתאום, וואי, אנשים מבינים שזה מה שאנחנו רוצים, מבינים שזה מה שצריך לחברה. התחלנו, זה השקיפות עזרה לנו מאוד שם, כי פשוט שיקפנו להם את הכל, וכולם הבינו את זה, והיו שותפים לדרך, כן? ואז הפכנו את כולם בעצם להיות שותפים לכל הדרך הזאת, במקום לזה שאני צריך להגיד להם מה אתם הולכים. כי אם הם שערו במשרד והם לא יודעים מה הם צריכים לעשות, זה לא יעזור לאף אחד.
אבל זה היה הסיטואציה. בסדר? ניהלנו גרוע. אז כלומר, כל דבר שהוא פתאום אינדיקציה שהיא כאילו שלילית, אז אתה יודע, תחזור אליך ותגיד, רגע, מה אני לא עושה בסדר? מה אני יכול לשנות אצלי שיוביל לשינוי אצל אחרים? וזה, וברגע שהם הבינו מה המטרות שלנו, מה, באיזשהו שלב תליתי על הדלת כאילו איזה דף של want to live forever, כי תמיד בהתחלה אתה, יש לך runway ואתה הולך למות, כן? זה היה כאילו החיים של החברה, שאלו מה הוויז'ן בהתחלה? לא למות. אז הוויז'ן לאט לאט הוא נבנה בדרך כלל, כן? אבל אז אז שמנו על הקיר, מה זה אומר לא למות? כמה לקוחות משלמים, כמה זה, כמה פה, כמה שם, זה נהיה פתאום יד. הנה, זה כאילו, זה ויז'ן טוב. אז זה מתחבר, כאילו, זה, אם צריך לתת לזה כותרת, אז זה אולי לחבר אנשים לחזון או לאימפקט שלה. זה לחזון, בסדר? אבל יד זה יד מדיד, בסדר? זה משהו שנניח אנחנו הולכים להשיק את המוצר ב-X, או הולכים להגיע ל-100 לקוחות משלמים בתאריך הזה. כן, יעדים קשים, כן, אנחנו עושים את זה עכשיו, אני יכול להגיד בדיוק, עם המוצרים החדשים ששחררנו, עם קלווס, זה אומר, כאילו, בוא נגיע ל-X לקוחות משלמים באיזה זמן שנראה לא סביר, שנינו נחנקים מזה. עכשיו, יאללה, מה צריך כדי לעשות את זה? זה פתאום יעד שמעיף אותך, אתה אומר, רגע, אתה חושב אחרת, מחוץ לקופצה, כולם נרתמים לזה, וזה מה שהופך את הכל להיות גם כיף. אז זה, נניח משהו שלמדתי בתור כלי, זה כלי בטולבוקס, בסדר? וכאילו, אם אתה שואל אותי מה הכי חשוב בתור מנהל בהתחלה, להבין שיש דבר כזה טולבוקס, להבין שאין לך אותו, ולהתחיל לבנות את הכלים שיש, ולהגיד איזה עוד כלי אני צריך, כן? גם היום אני אומר את זה לעצמי, בסדר? אז הנה, כלי אחד זה לדעת לשים יעדים. כלי אחר זה לדעת, לא יודע, לבוא למנהל, להגיד לו, תשמע, התפקיד שלך זה לעשות צוות מנצח, כן? כל מיני כאלה כלים. שלאט לאט אתה צריך לצבור אותם, ואם משהו לא עובד טוב, אז תדע איזה... אתה לא יודע מה שאתה לא יודע, אז איך נחשפת אליהם? כי אתה רואה משהו לא עובד ואתה לא מרוצה ממנו, ואז תשאל את עצמך את השאלה הזאת, בסדר? זה כאילו לא... אין דרך אחרת, כן? כאילו, כי זה לא... אתה מבין? כמו שאני למד אותך לתכנת 4 שנים, לא כתבת שורת קוד, ואז אתה כותב והכל טוב. לא, זה מניסיון, אין... יש שם משהו. אתה רואה שמשהו לא עובד, יכול להיות שזה כמה פרמטרים, יכול להיות שזה אולי הוויז'ן לא מוגדר נכון, לא מוטמע נכון, יכול להיות שזה ה-KPI, לא ריאלי וכו', ויכול להיות שזה בכלל אותו הממונה הישיר על העבודה של הסניף הספציפי הזה. איך אתה עושה ולידציה, יש לך שיטת עבודה, איך אתה מוצא? קודם כל תסבול. בסדר? זה הדרך הכי טובה, כן? אתה קם בבוקר ורע לך, כי אתה חושב שמשהו לא עובד, כן? אז טיפ שקיבלתי מהווישי, המנכ״ל של וויקס, הוא אמר לי, תשמע, שאתה קם בבוקר ואין לך אוויר בריאות, אל תנסה לנער את זה. תסבול עוד יותר, תכנס יותר לזה, עד שתבין מה מפריע לך, ומשם תמצא את התשובה למה הבעיה, ואז לך תחפש את הכלים למצוא, לפתור אותה, כן? אין קוקבוק לכלום, כאילו אין, אתה יודע, אם היה, אז כולם היו מנהלים טובים. היית הולך ללומד ב, לא יודע מה, איזה NBA איפשהו, ונהיה מנהל טוב. לא לומדים את זה, זה מניסיון. לא, אבל אולי, אבל זו שאלה טובה. אמרת עכשיו, אתה צריך לקחת, קודם כל להסתכל על עצמך, להבין מה לא עובד, לצאת מנקודת הנחה שכל מי שאתה עובד איתו עובד מעולה, והכל בסדר, ועכשיו לבדוק איתך. נגיד עשית את זה ולא מצאת איזה תשובה. כאילו, עד איזה שלב אתה כן נותן הזדמנות לעובד? אנשים צריכים לנסות. כלומר, אם אני בא למישהו ואומר לו, תשמע, יש לנו בעיה, כן? כאילו, אני אגיד את זה אחרת, בסדר? כולכם יודעים מי טוב או לא טוב. כשאתם, בוא נגיד לכם, הנה, rule of thumb, לאיך יודעים אם מישהו גרוע או לא, בתפיסה הפנימית שלכם, כאילו, כשאתם לא מוכנים להודות בזה. כשהוא עושה משהו שהוא טריוויאלי בשבילכם ואתם מתלהבים מזה, הוא גרוע. בסדר? הנה. אתה יודע, שכאילו, איזה יופי, הוא הצליח, כאילו, לא יודע מה, מה, זה תלוי, זה דרך אגב, יש לנו המון אנשים שמותגרים בלקום בזמן, בסדר? אז שוב, אני מודד אימפקט, כן? היכולת של אנשים לדלבר דברים באמת, אז אם מישהו מדלבר לי משהו שאני פשוט טריוויאלי, ואני מתלהב מזה, כאילו, אני מבין שהוא, אתה יודע, אם הייתי נניח עוד דרך זה לחשוב על, שוב, זה לא, אין פה קליר קאט, כן? יכול להיות, תגיד, הוא לא עשה רמפ, ניתן לו חודשיים, שנה, 3, 4,
כאילו, מתישהו צריך להודות בנקודות האלה, אז נניח שאם הייתי, אם הוא היה נעלם, הכל היה עובד יותר טוב, אני הייתי עושה את מה שהוא עושה, וזה כאילו, אתה יודע, ותנסו לעשות את זה פתאום. פתאום מגלה שאני קם בבוקר, אני רוצה לעשות, היה לי בהתחלה של החברה הרבה פעמים, אם הוא רק לא היה שם ואני הייתי עושה את זה, הייתי מרוצה, כן? ואחרי מספיק זמן שהוא שם, כן? זאת אומרת, בסדר, זה אין פיט. עכשיו, שוב, בנושא של פיירינג, ובואו נדבר על זה שנייה. זה תמיד קשה, אתה תמיד עושה הנחות, בסדר? ובשלבים שאתם נמצאים בהם, כאילו, אני אחד מהעובדים שהיה אצלנו, כל מי שפיתרנו, כולם היו שמחים. בסדר? למה? כי הכל עבד יותר טוב. לא זה. כי פשוט זה שחרר את הצ'קרות של האזור, כן? עכשיו, זה גם אנשים שהיו... הכי קשה זה שהם... טלנטד ג'רק זה כאילו קל. קשה זה מישהו שהוא אחלה גבר, או חבר שלך אפילו, כאילו, ומישהו שהוא חבר של כולם, חברה של כולם, הם כאילו יוצאים לשתות בירה ביחד, אבל בדלבור לא דולברים, כלומר, זה כאילו, הצוות סוחב את הנקודה הזאת, לא סוחבים את האלונקה, כן? כאילו, וכל משימה ששמים להם, אתה רואה את כולם עובדים מסביב כדי לעשות אותה, ובסוף, בתוך הצוות, כשאתה מפטר את הבן אדם הזה, הם מרגישים טוב, בסדר? כאילו, כולם... נפתח להם האוויר בריאות. עכשיו, אתה יודע את זה רק אחרי, כן? זה כאילו, זה החלק הקשה. ויותר מזה, אני בנושא של פיתורים, אני רואה את זה ממש כמו מערכת יחסים. אין פה מישהו בסדר או לא בסדר, וזה לא עניין של כאילו הבן אדם שהוא טוב או לא טוב. בסדר? אין פה שום עניין של טוב או לא טוב. אני ראיתי בכל מיני חברות, כאילו, שראיתי אנשים שלא מפטרים אותם שנים. כן? היה לי איזו רשימה לאיזה חבר עם, בחברה, שאני עשיתי לו רשימה של האנשים שאני חושב שהוא צריך לפטר. בסדר? אתה מריח את האנשים האלה, הם ממורמרים, הורגים את כולם, כאילו רע להם, כן? אני רואה, עכשיו, אחרי, באיחור של 4 שנים, הוא פיטר איזה מישהי, כן? אני רואה את הברחוב, היא מאושרת. שמחה, אני מדבר איתה, וואו, איזה זה, אני אומר, וואי, זה לא אותו בן אדם. זה, אתה מחזיק לפעמים אנשים שהם סובלים בעצמם. גם לנו היה סיטואציה כזאת, היה איזה מתכנת אחד שכאילו סחבנו, בסדר? היה פה מנהל שסחב איזה מישהו, הוא כאילו החליט, יאללה, אני מצליח, אני מהמנהלים שגורמים לאנשים להצליח. כן? אז הוא עושה כמה פעמים, היה לו הצלחות, כן? ואז היה אחד שהוא סחב אותו, סחב אותו, סחב אותו, אחרי שנה פיטר אותו, הוא גם היה שמח, כן? שפיתרנו אותו, וגם בשיחה הוא אומר, תשמע, רציתי להגיד לך את זה כל הזמן, אני שונא את הקטע הזה שאני צריך לדבר עם לקוחות, לעשות משהו בשביל מישהו, כאילו, ואנחנו כאילו, אתה יודע, מה אנחנו עושים פה ב... ומה אנחנו מתכנתים כיף להם, מוצאים פיצ'רים, עושים אפדייטים ללקוחות בתקופה ההיא, המתכנתים, מקבלים פידבקים, רואים איך הם משנים דברים בעולם, כל הזמן פרודקשן וכאילו משפרים כאילו את המוצר לאנשים, הוא אמר, אני שונא את זה, כאילו שונא את הלקוחות וזה, תן לי להיות בסרברס הזה. בסדר, אז מה החזקת פה? בכוח אתה החזקת את הבן אדם שרוצה להיות במשהו שאין לנו פה בכלל, כאילו, אז זה נטו סרבר סייד, אתה יודע, לא לראות בני אדם. אז כאילו, והוא לא אמר, הוא לא אמר, הוא אומר, מאנדי חברה טובה, הכל טוב, נראה טוב, הוא סובל, הוא אומר, אני לא זה, וכולם לא שמחים. אז אני אומר, יש הרבה, זה דוגמאות קיצוניות לנושא הזה, אבל אני חושב שבכלליות, תמיד, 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 לא משנה כמה, כאילו, והיו פה זיות, כאילו, שהתמודדתי איתם לאורך הזמן, אני תמיד חושב שזה עניין של התאמה, זה כמו זוגיות, בסדר? אין פה... אתה יודע, בפרידה, בזוגיות, אין השם או לא השם, או אני נפרדתי מההוא, זה של ילדים, כן? בסוף יש חוסר התאמה, וצריך להיפרד, וכאילו, לאן זה יוביל? למשהו יותר טוב? כאילו, אנחנו פה ביחד וזה לא עובד. אז כאילו, או שאני עוזב, או שאתה עוזב, אני כנראה אשאר פה, אז כאילו יהיה יותר טוב לשנינו שניפרד. זה לא נעים. בגלל זה, כמו נטפליקס, גם אנחנו נותנים פה, מה שנקרא, למנהלים יכולת לתת, נו, פיצויים יותר גדולים לאנשים כאילו מלפי החוק, כן? כדי שירגישו בנוח ולשחרר אותם כאילו, אתה יודע, עם runway, ויש לנו כאילו חבילה עם המון עזרה לאנשים וזה. וגם תמיד
מנסים שזה יהיה, זה לא judgmental לחלוטין, זה לא אתה לא טוב. וזה הנקודה שלי עוד, אני מדבר על הנושא הזה כי קשה לדבר עליו, אף אחד לא מדבר עליו, תמיד הכל חיובי. אבל יש המון דרכים לעשות את זה מאוד טוב גם, בסדר? כלומר, כשאני ניגש לשיחה כזאת, אני תמיד מחפש משהו שהבן אדם ידע מה לעשות איתו אחר כך, כן? כלומר, אתה לא טוב, זה שיפוטי, ילדותי וטיפשי, כן? זה, נניח, אני אתן דוגמה, היה לנו מישהו פעם באימייל מרקטינג. הבאנו אותו, באמת, שכאילו, כלום לא... לא היה טוב, כאילו. זה לא היה באותו wavelength של מה שניסינו לעשות, זה לא זה. וכאילו, הוא פשוט לא היה fit בשום צורה. הוא כאילו לא עשה שום דבר שאני חשבתי שצריך לעשות, ולקחנו גם חצי שנה. לעלות הזה, ואני בא לשיחה, ואני יודע שהוא לא יבין על מה נדבר איתו, כן? למרות שאמרתי לו כל הזמן. כאילו, מה עם זה, מה עם זה, מה עם זה? כי הוא פשוט לא איתי, כאילו, הוא היה באיזה חברה שהוא לא עשה בה כלום, יש כאלה חברות, והוא בא אלינו ולא עשה כלום, וזה היה לו בסדר אולי. ואולי שם הוא היה תותח, כאילו, לא... זה... אז המנטרה שאמרתי זה, האימייל מרקטינג, בחצי שנה רצינו שהוא יגיע לאנשהו, הוא לא הגיע לשם. אני גם איבדתי את האימון שלו שזה יתקדם, כי אמרתי לך ככה וככה עד עכשיו. וזהו, ואז הוא אומר, טוב, מה זה אומר? אז אני אומר לו, תשמע, אתה זוכר את הדבר הזה שלא עבד? שאמרתי לך שנעשה ולא עשינו? אז הנה, זה דוגמה. ואז הוא אומר לי, כאילו בסדר. ואז מה זה אומר? עוד דוגמה. ואז הוא אומר, הדוגמה הזאת זה לא קשור אליי, זה הוא לא זה. הוא אומר, אז לא סבבה. אבל חוזר למנטרה כאילו, האימייל מרקטינג, ציפיתי שתוך חצי שנה הוא יגיע לשם, אני לא רואה שזה יתקדם, ובוא ניתן לך עוד דוגמה. ואז, מה נהדר בדבר הזה, בגורם האחד שיש לו המון דוגמאות, בסדר? שכשהבן אדם עוזב את החברה, הוא לא חושב שהוא לא טוב. הוא אומר, טוב, רואי טמבל, הוא חושב שאימייל מרקטינג עובד ככה, הוא לא עובד ככה, זה כאילו ה-worst case לדבר הזה, או שהוא מסכים איתי כי אמרתי לו שהוא לא... פחות מעניין, אבל לפחות הוא לא נשאר בתחושה שכאילו הוא לא מבין למה. זאת אומרת, במקום להציף עכשיו באלף דוגמאות ללמה אתה לא טוב או למה אתה לא בסדר, אתה בוחר דבר אחד להתמקד בו וסביבו אתה נותן את הדוגמאות. כן, ואני תמיד מדבר עליי, אני לא אומר מה בן אדם לא בסדר. אני אומר מה ציפיתי, מה לא קרה, מה... אני לא חושב שזה עניין של בסדר, כן? כן, לא אתה לא עשית ככה וככה. כן, זה אף פעם לא... שוב, אני תמיד אדבר. ובאמת, זה בסוף סובייקטיבי, כאילו, מי אנחנו מפטרים? מי שאנחנו לא מסתדרים איתו, מישהו אחר, שוב, בחברה אחרת, זה יהיה טוב, אולי אנחנו לא בסדר. אנחנו עושים את הבן אדם להיות לענות ללקוחות. לא יודע, אבל לא, באמת, זה נכון. אז כאילו, כל אחד יהיה טוב או מצוין במקומות אחרים, כן? אז זה תמיד אישי, זה תמיד אני אדבר על עצמי ומה לא יסתדר אצלי ולא שופט אותו, אני באמת ככה, כאילו, לא... יש מלא שאלות. אני רוצה לקחת כמה צעדים לפני שהעובד כבר נכנס לחברה. קצת על המקום של אינטואיציה ברעיונות, נגיד, אצלך. זה גרוע. גרוע. כן, זה נקרא לעשות רעיון גרוע. אינטואיציה. מה זה אינטואיציה? זה... המרואיין בא, זה אין את השכל על מה שהוא עשה בחיים, אתה יוצא ואין לך מושג על מה הלך שם. ואז אתה צריך אינטואיציה. עכשיו, יש לזה פרקטיס בעולם, כן? לא ממציא את מה שאני אומר. יש דרך מאוד פשוטה שכל מי שמגייס יודע לעשות את זה פי אלף יותר טוב מכם, כאילו מקצועי. אני אגיד לכם את הבייסיקס של זה. הבייסיק זה רפיטבל, זה אותם דברים שהם חוזרים על עצמם, בסדר? עכשיו, מה הפאטרן לאנשים שהם פחות טובים? אני לא ראיינתי טוב עד שלמדתי איך לראיין לפרודקט אצלנו, לתפקידי פרודקט, זה גיל הירש לימד אותי. כן? בנקודה הזאת אני למדתי איך רעיון צריך להיות. אני יוצא 100% ודאות. אליי, בשבילנו, לא לבן אדם. למה שאני מחפש. 100%, תמיד. אז תן דוגמה לאיך זה הולך. אז עושים רשימה של סיגנלים, בסדר? כלומר, נניח פרודקט, מה הוא צריך? תקשורת טובה, אם הוא לא יודע לתקשר לאנשים, מה הוא יעשה פה? אימפקט דריבן, כלומר, להסתכל על השוק ולראות מה הלקוח צריך. לא בא לי לבנות מוצר כי אני ממש אוהב את זה והנה. כן? כאילו, לראות מה השוק צריך. אמפתיה, יכולת לשים את עצמך במקום של הלקוח, יכולת להבין מה ה-value במוצר, יכולת לתרגם את ה-value הזה ל-UI,
וכל מיני leadership skills. מה? אתה בוחן את זה בראיון. כן, אז שנייה, אז כל אחד מהדברים האלה שאמרתי זה תכונות. עושים טבלה עם דף, תכונות, תקשורת, אמפתיה, אימפקט, זה זה זה, מ-1 עד 5, ועוד עמודה של מ-1 עד 5, כמה הסיגנל חזק. כלומר, האמפתיה, כן, חלש, 2, עם סיגנל 1. כלומר, אין לי הרבה סיגנל, בסדר? לכל שאלה שיש לי, יש לי 20 שאלות, או 4, או 2. לא יודע, שאם הוא נכשל, אני בודק עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, את אותה נקודה עד שהסיגנל יהיה חזק. בגלל זה... אפשר לתת דוגמה על ה-ownership. זה נראה לי שיש שם שאלות... טוב, אני, יש לי את הדוגמה מהפרודקט, היא יותר, לא יודע, לי לפחות היא פשוטה להסביר עליה. אני אומר, טוב, בואו נעשה אפליקציה לדוג ווקרס, בסדר? אנחנו בונים מוצר ביחד ברעיון. אני שואל אותך, טוב, למי היא טובה? תספר עכשיו, תתחיל לפרוס לי, כאילו... לא תגידי לאנשים וכלבים, ולא תגידי, לי יש כלב, אז זה טוב לי, כי אני עובד ואני, אין לי את הכלב. יופי, יש עוד אנשים? אז את לא מצליחה, כן? אז אני אומר לך, בסדר, סבבה. אז כאילו, בוא נחשוב. אז אני מביא לך תשובה אחת. כאילו, זה טוב גם ל... לא יודע מה, אנשים ששומרים על כלב למישהו אחר, ואז הם גם רוצים שיהיה להם דוקו. אני אומר לך, טוב, יש עוד מישהו? עוזר לך. כל הזמן אני עוזר לך, כאילו, בוא נחשוב על עוד. יש אנשים שלא יודע מה, צריכים לטעו, טסו. יופי, תחשבי על עוד. כאילו, אם לא עולה לך כלום, בסדר? אז אני מתישהו גם עובר הלאה, כי אנשים נתקעים. חוזר לזה, אם זה חשוב לי. כאילו, בתור משהו אחר, כאילו. נניח, עוברים למוצר, לסיינאפים, כאילו, אני אומר, טוב, יש אנשים שהנה, מי שבא להירשם, למה הם באו להירשם? אני רוצה לראות שהוא יודע לשים את עצמו במקום של הבן אדם השני, שהוא יודע לעשות את התרגיל הזה. אי אפשר לבלף את הדברים האלה דרך אגב, כאילו וזה. אבל נשאל מלא שאלות. כל הזמן ניתן לו. בסוף יש לי כל מיני סיגנלים של כל מיני דברים, שאני מכניס את הכפית לפה של הבן אדם ולוחץ לו על הלסת, וכאילו לועס לו את הכל, והוא עדיין כאילו לא מצליח להגיד לי, כי הוא כאילו לא טוב בזה. בסדר? זה כאילו תכונה לא טובה. אז שם אני כאילו, זה סיגנל 100%. עכשיו, לכל תפקיד אני שם איזה סיגנלים הם קריטיים. כן? באיזו עוצמה. ואם זה לא עובר, זהו, נגמר. היינו. עכשיו, רעיונות הג'אר מקצועיים, הן עושות את אותו דבר, זה נקרא רעיון, איך הם קוראים לו? התנהגותי, משהו כזה, כן, התנהגותי. שהם נותנים להם יש את הרשימה בצד של הדברים שהן חפשות, והם נותנים לבן אדם לדבר, ולאט לאט מוליכים אותו ואוספים סיגנלים ממה שהוא אומר, הוא לא... טיפה נוגעים בו, הוא לא כזה מתודי, כאילו, אנחנו לא טובים, זה מתאימים את המועמד אלינו. סורמתי טוב. וכאילו, אוספות את הדברים האלה וזה. אז זה, לשאלתך, long story... תשובה ארוכה על זה, אבל... ברגע שאתה עונים, פוגש הרבה מרואיינים עם אותם תשובות, יש לך בנצ'מרק. אחרת... אין לך בנצ'מרק, אתה לא יודע. אז לא משנה איזה שאלה שאתה שואל הרבה פעמים, יש לי את השאלות, יש לי שאלות טומטמות שאני שואל. אני פשוט שואל אותם הרבה פעמים, יש לי סיגנל ענק. על בן אדם, כי יש לי כאילו בנצ'מרק לכאילו מאה אנשים שענו לי על השאלה. זה גם מאפשר לתקף את האינטואיציה, כאילו יכולה להיות לך אינטואיציה על בן אדם, אבל במקום לבוא ולהגיד, הוא לא בא לי בטוב, אתה יכול לבוא ולהגיד, קיבלתי סרטנטי מאוד גבוה, שזה בן אדם עם הרבה אגו. אתה גם מקייל אנשים, מה שאנחנו גם עושים זה עושים שדו, כאילו מישהו נכנס איתי ומישהו מסתכל, ואז אני שואל אותו את הסיגנלים שלו, הסיגנלים שלי, מדברים על זה טיפה, לימדתי מישהו לראיין ביחד איתי על אותו נושא. וכמה אתה מסכים עם, נגיד, שיש ספק, אין ספק, כאילו יוצא לך לגייס, למרות שאתה לא חותם, נגיד, ב-100% על המועמד? לא. יש תמיד, יוצא לנו לגייס הרבה אנשים שיש קונצרן מסוים. שהוא ב-100% זה קונצרן, הוא לא... בסדר? אבל אז אני בא ופותח את זה איתם, אומר להם, תשמעו. לפני שהם חותמים? כן, תמיד. ורוצה לראות איך הוא מגיב. רוצה לראות אם אפשר לעבוד איתו על זה. בסדר? עכשיו, זה גם סיגנל שיש לי ברעיונות, פרסונל גרוף. כן? כלומר, יש לי הרבה שאלות על פרסונל גרוף, לראות כמה בן אדם מאשים את עצמו בדברים שקרו, כמה הוא מסתכל על עצמו ורוצה לצמוח, כמה הוא מאשים את כולם כל הזמן. היה לי איזה מישהו ששאלתי אותו, כאילו... ايه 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 ايه
כאילו איזה סיטואציות של תקשורת לא היו לו טובות, אז הוא אומר, תשמע, התקשורת שלי מצוין, כל השאר כאילו לא היו בסדר. אני אומר לו, בכל החברות, הוא אומר, כן, תמיד. נהדר, זו הייתה התשובה. בסדר, זה קצר. בואו נפתח לעוד שאלות. כן. איך אתה מראיין ממליצים או רפרנסים? מה, זה תמיד גרוע. כן, אין... הרעיון ממליצים היחידי שאני אגיד שהוא טוב באמת, זה כאלה שאומרים לך, אל תעסיק את הבן אדם. בסדר, אבל כאילו, אם אומרים דברים חיובים, זה obvious, כן? כאילו, ומה שגרוע בזה שאומרים לך, אל תעסיק את הבן אדם מבחינתי, זה זה שהוא לא יודע לבחור ממליצים טובים, מה הוא כזה טמבל, כאילו, שהוא ידיח לך כאלה. מה? אנחנו עושים את זה תמיד, כן? אבל זה מאוד... לא יודע, אני מעולם לא הצלחתי, כאילו... כי אתה יודע, זה לא... זה, הטריק אולי זה למצוא ממליצים שהוא לא הביא לך, כן? כאילו, שהם לא... זה, ותמיד אני הולך על העובדים של אותו בן אדם, או אנשים מסביב, או מישהו שייתן לי אינדיקציות, ושוב, בקוקי קאטר זה קל, כן? כלומר, נניח... קוקי קאטר זה כאילו משרות שאתה תמיד מעסיק, כאילו שאתה פוגש את אותה משרה כמה פעמים. מפתח, מעצב, כאלה, כן? ליגה היום יש, זה הכי מאתגר ברעיונות שלנו, כי יש לי CIO, אחד. לא ראיינתי בחיים שלי ל-CIO, ואם אני אעשה עבודה טובה אני לא אראיין יותר. אז כאילו, איך אני יודע אם הוא טוב או לא? איך אני בונה לעצמי את בכלל, אני יודע מה זה, זה אני לא יודע. כאילו, אני מביא אותו כי אני לא יודע מה זה גם. זה כאילו הכי בעיה. אז איך אתה עושה את זה? כי נראה לי שזה... אני הייתי גרוע, אז אני צריך... זה נראה לי שאלה שרלוונטית להרבה, כי יכול להיות שהרבה אנשים פה יגייסו איזושהי משרה בפעם הראשונה בחיים. טוב, אז התשובה היא, שוב, בדיוק אותו מודל. של התכונות, לעשות לפני זה, למצוא שאלות, כמה שאלות סדרתיות על אותו דבר, ולהמשיך לשאול אותן, כי אתם תגלו אחרי הבן אדם הרביעי, הראשון תמיד הוא כאילו במשרה חדשה, הוא תמיד זה שאין לו מזל. כי אתם גרועים, לא כי הוא גרוע, כן? אז תביאו אנשים פחות טובים לרעיונות הראשונים, כי אתם לא יודעים להגיד. הבן אדם הכי טוב שהנחת על כדור, אתה לא יודע זהות את זה, כן? אבל קצת קשה לך להעריך את התשובות שלו, כשאתה בעצמך... ברור, זה הכל רפרנס. כלומר, מה שקורה, אני לא יודע כמה מכם זה קרה לכם, כן? אבל נניח אתה מראיין אנשים, אתה מרגיש שהם גרועים, עוד אחד גרוע, עוד אחד זה. פתאום אחד גרוע שנכנס נראה כבר טיפה טוב, כי כאילו פגשת כבר 10 אנשים גרועים, אתה אומר, אני גרוע, כאילו, מה זה צריך להיות? אולי אני לא יודע לראיין לדבר הזה. ואז מגיע אחד תותח, ואתה אומר, כאילו, פאק, תודה שהוא הגיע, כי כאילו, אני כמעט העסקתי את הבן אדם הקודם, שאני מבין שכאילו, אני לא הייתי מקויאל, בסדר? אז, אז אתה חייב קהל את עצמך, הכל רלטיבי. כי בסוף, אם אתה מספיק, נניח מלא אנשים גרועים נכנסים לך בפאנל, כן? כאילו, זה מה שאתה תחשוב ש... זה זה, אתה יודע. צריך אחד טוב. צריך ואז אתה מבין. רפרנס, אין מה לעשות, צריך... זה, כן. בסדר. מגניב, אתה יודע, ואז אתה תקבל את ה-CIO שהוא AMGS. כאילו, בסדר, זה נכון, אבל אני... זה... אבל יש בו קשרד או למה? סבבה, רעיון נהדר, רעיון נהדר. כאילו, תעשו מה שעובד. אנחנו לא עשינו את זה אף פעם, אנחנו העדפנו לטעות, אבל כאילו... דיברת על יעדים, איך... אתה נותן מן הסתם תמיד יעדים נורא גבוהים. נגיד, אתם ב-10,000 יוזרים, ואיך מגיעים ל-100,000 יוזרים? אז איך אתה יוצר מנטליות של הצוות, שאני לא פשוט אומרים, אין מצב בחיים שנגיע לזה? והדבר השני, מה קורה כשלא עומדים ביעד? אתה עושה שלא מוריד את החברה פשוט. שאלה נהדרת. אז דבר ראשון, אני לא אומר 100,000, כן? אני אומר יעד שיש 50% סיכוי לעמוד בו. בסדר? יש יעד ש 100% סיכוי לעמוד בו, שכאילו... קל מדי. שאת יודע... קל מדי זה לא בדיוק הביטוי, שאתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי להגיע אליו. בסדר? ויש יעד ש 50% סיכוי להיכשל בו, זה יעד שאתה... לא יודע איך להגיע אליו. וזה, אני חושב, הנקודה יותר מעניינת. שלבוא ולהגיד, נניח הרבה פעמים עשינו טוב, נניח יוזרים, מה יביא לנו את הפי 2, כן? או פי 3. בוא נעשה רשימה של רעיונות. עושים רשימה של רעיונות, ורפלי שמים כמה ARR זה יביא, כמה לקוחות זה יביא, כמה whatever זה יביא, כן?
ומתחילים להתפרק על הרשימה הזאת. כלומר, כולם מביאים את הרעיונות, זה מגייס את כולם, מתחילים להתפרק על הרשימה הזאת. לא היה פעם אחת שמה שחשבנו שיעבוד, זה עבד, ושמה שחשבנו שהוא עם האימפקט הכי גדול, זה מה שהיה עם האימפקט הכי גדול. ותמיד אחד מהרשימה הצליח וסגר את הפינה, כן? כאילו זה ביפר. אז, ואם הוא לא קורה, כן? השתפרת בתור צוות, אתה אומר, וואלה, לא הצלחנו, כן? כאילו, מה לעשות? אתה יודע, בוא, רוצים לטפס על האברסט, כן? לא הצלחת לטפס על האברסט. אז אתה יודע, אז אתה גרוע, כאילו, בלטפס על האברסט. לא, כי אם אתה ווינר, אתה רוצה להצליח פעם הבאה, יאללה, בוא, עכשיו אנחנו מצליחים. תעשה את אותו פעם, עוד פעם, את אותו יעד, עוד פעם. בסשן הזה שאמרת, זה המנהלים, זה כל עובדי החברה או הצוות? מבחינתנו, בהתחלה זה היה כולם, אחרי זה זה המשיך להיות כולם, ואחרי זה המשיך להיות כולם, עד שנהיינו פומבים. ואז זה כבר לא יכול להיות לגמרי כולם. אז זה גם יותר distributed, גם אנחנו עושים את זה. כאילו, יש פה מבנים הרבה יותר מורכבים, ויש אזורים כאילו עם KPIs שהם שונים, אבל כאילו... כן, אבל זה עדיין יכול לקרות ברמת הצוות. אבל אנחנו תמיד, כל שנה עושים את זה גם ברמת החברה. כאילו, יש לנו offsite של כל החברה, אנחנו עושים את זה ברמת כל החברה, יעד שהוא לכולם, שהוא ברור. כאילו, השנה זה להפוך מ-single product company ל-product suite, זה כאילו הרבה מוצרים. ומסבירים כל הזמן למה זה חשוב, ומראים תוצאות, וכשזה נכשל, מסבירים למה משהו לא עבד, מה שכן עבד, אתה יודע, זה כאילו, זה הרבה יותר high-level והרבה יותר פחות טכני, פעם זה היה מספר לקוחות, וכאילו עמדנו בו להגדיל את מספר הלקוחות המשלמים בחודש, כל מיני כאלה. אז אני הייתה לא מורכב. גם אם לא עומדים בזה, יש עדיין משהו בלהגיע ל-90 או 95 אחוז מיד שהוא סופר סופר שפתני. כן, זה לא משנה, בסדר, הוא מדבר אם לא הגענו לאזור. כן. אבל בסדר, אז אתה יודע. תגיד, רואי, דיברת על קלצ'ר, אמרת שיש, כאילו, שמודדים את זה באנשים שאתה מביא, באנשים שאתה מקדם ובאנשים שאתה מפטר. אבל יותר ב-day to day, איזה דברים משמעותיים היו, בעיקר בשלבים הראשוניים של החברה, כאילו, תרבות עבודה, תרבות הפסקות, תרבות ניהול דיונים, איזה דברים היו משמעותיים לטוב ולרע? אז אולי כן נפתח את זה של גוגל. יאללה. אז בסדר, לא צריך, חזבי, אני גם ככה לא זוכר את הרשימה הזאת, חוץ מהשתיים הראשונים. אז הנה, אז תסתכל על הרשימה. לא, בסדר, עכשיו אני אלמד וכאילו אני מדבר על זה. אז מי, הם עשו רשימה, יש להם שתי דברים למעלה, זה מה שחשוב. נשלח לכם את זה אחר כך במייל. תקראו, הם מדברים על זה מאוד יפה, גוגל לא ככה. למה? כי הם עשו מחקר על בדיעבד על מה עבד בגוגל. טוב, איזה צוותים היו מוצלחים, כן? אז הצוותים שהם היו מוצלחים היו כאלה, ואלה שלא היו מוצלחים הם עדיין בגוגל. נגיד רגע מה זה, זה חמישה עקרונות שהם מצאו באמת, שעבדו בצוותים הכי טובים, חמישה עקרונות שהתקיימו בכל אחד מהצוותים המוצלחים שלהם. כן, אז... אז אחד מהם זה מה שאמרת שזה היה... Clear goals. נכון. Clear goals, שאנשים יודעים מה מצופה מהם. אם לא יודעים מה מצופה מהם, איך הם היו מוצלחים? והשני שהוא מאוד משמעותי זה safety. כן, זו תחושה שכולם בצוות יכולים להביע את עצמם, שמי שלא מדבר, שהוא יכול לדבר, שמעודדים אותו לדבר. וזה העיקרון, הגול זה כזה obvious, בסדר? כאילו, עדיין לא עושים אותו טוב בחברות, וזו פרקטיקה ניהולית, יש המון מאוד טובות. אבל ה-safety זה מאוד נזיל, בסדר? אז דבר ראשון, אני מחזיר אותך שוב, אם תביא אנשים שהם נחמדים, ו-no ego, ומתייחשים לאנשים אחרים, אתה תקבל את זה במתנה. לנסות לגרום בכוח לטלנטד ג'רקס להקשיב לאחרים, זה לא יעזור לך. אז אתה צריך שהם לא יהיו שם. כן? אז אם מישהו לא מקשיב, והוא לא מקשיב, והוא לא מקשיב, הוא דורס אנשים אחרים וזה, כן? או שאתה מקבל את זה, או שאתה לא מקבל את זה. ושם זה נמדד בסוף. אתה מבין? זה כאילו, זה הקלצ'ר. כאילו, ככה הוא נבנה. לא... השאלה אם כולם בצוות מרגישים safety. בסדר? כלומר, זה לא האם אני מדבר 90% מהזמן ואת 10. אולי את מרגישה safe, כי ב-10% בא לך להגיד משהו, את יכולה להגיד את זה מתישהו. את יכולה להגיד את זה גם למישהו אחר, לא בישיבת צוות, לא בזה. אבל השאלה אם את מרגישה שיקשיבו לך. כי מה קורה אם לא? שיש לך מה להגיד. זה אנשים שנהיים גרועים בצוות. כן, זה הנה דוגמה לזה. למה הם נהיים גרועים? כי הם לא מאמינים במה שכולם עושים. כי מה שהם חושבים לא בא לידי ביטוי. בסדר?
כי הם לא מרגישים שכאילו they matter, כן? ואולי יש להם המון מה לתת, הם לא מצליחים לעשות את זה. בסדר? לא כי הם לא טובים. ובצוות של X אנשים, תמיד יהיה מישהו שהוא... לא כולם יהיו מספיק דומיננטיים כדי כאילו להיות סוגלים לדבר וזה. צריך לתת את המקום הזה, בסדר? למרות שזה מתחבר לדוגמה שהבאת מקודם עם המרקטינג, כל אחד הביע את דעתו ובסוף... הוא לא הביע את דעתו. כל אחד משך לכיוון שלו. שתי דברים שונים. כי, וגם השאלה אם אתה מביע את דעתך, אבל מקשיב לאחרים ונותן להם לדבר, או שלא אכפת לך מה הם אומרים, אתה דוחף את הדעה שלך בכוח לכולם בגרון, זה גם דרך, כאילו, שהנה, אני מביע את דעתי, מה אתה רוצה להגיד, יופי, בוא, אתה מבין. רואי, איך אתה מודד את עצמך בתור מנהל? שאלה טובה. לא יודע. זה הצלחה של החברה, לא? לא. אז הנה, זה לא נכון. כאילו, יש הרבה דרכים להצלחה, ושוב, זה... א', זה צריך להיות כמו שאני מודד מנהלים אחרים, שכאילו, חשוב לי שאנשים שאני מנהל הם, כיף להם לבוא לעבודה בבוקר, אם מישהו לא כיף לו, כאילו, אתה יודע, אני יוצר הכל, לא משנה מה, כאילו, עכשיו זה קרה על כל מיני דברים, כאילו, וכאילו אומר, רגע, למה לא כיף לך? בוא נשנה את זה. כאילו, אז זה הבסיס. יש משהו של עובדים על מנהלים? כן, יש לנו 360, זה כלי נחמד. שבצורה אנונימית ממלאים עליך פירס ואנשים שמתחתך ומהצדדים ומהלמעלה ו... ובתוך זה לא יוצר... תשמע, מה? ליל סכינים. אם זה ליל סכינים, זה טוב. כי... אתה יודע, מישהו שאתה אוהב ומעריך אתה לא... אתה יודע, אתה צריך לקבל את הסכין בצורה כזאת, אז כאילו, אתה יודע, תמודד עם זה. כי... אז זה... למה הפידבק ישיר? יש גם את זה, זה קורה כל הזמן. אני מקבל בראש מהרבה אנשים, כן? רוצה לדבר רגע על פידבק, איך זה נראה? כי יש באמת ברמה החצי שנתית, שזה פידבק יותר רשמי. בסדר, אז זה יותר לדבר על החלק של הפרומושנס, אבל... כאילו, אם נדבר על, על המדידה, אז שוב, כמה אני מסוגל לגייס את כולם, לראות את הבעיות, למשימות שאנחנו רוצים, ו... תשמע, יש המון דברים בניהול ב... כאילו, בכל הלבלים בסטארט-אפ שאתה צריך לשחרר, כן? כלומר, אז יש כמה סוגים של שחרר. יש כאילו דרופ מייק, הייתי פה, יאללה, לך תחנק עם כאילו, אז יש לך, זה לא נקרא לשחרר. זה נקרא כאילו, לא יודע מה. ויש לא לקחת אונרשיפ. שוב, אונרשיפ זה נושא שאפשר רק עליו לעשות עכשיו סשן שלם, אבל לתת לבן אדם להרגיש שהוא אחראי על הדברים, ושהוא עדיין יכול לבוא להתייעץ איתי. ושכשאני אומר משהו, הוא לא יגיד, טוב, אני עושה את מה שרועי אמר, ואני לא מבין מה הוא אמר, אבל אני עושה את זה. או שהוא יבין, שיגיד לי, וואלה, לא, שכל עוד הוא לא מבין, הוא לא יסכים איתי. זה שוב, צריך להסיק גם את האנשים מהסוג הזה. יש כאלה שלא מוכנים יותר על זה שהם לא הבינו, יש כאלה שבכיף וטריב על זה שהם יבינו. אז אני דוחף להם את זה חזרה. לא, אני לא... מה אתה חושב? מה אתה... אני נהייתי מומחה בלזהות איך דוחפים אליי, כאילו, את האונרשיפ. אני לא יודע מה להחליט, אז אתה... אני שאל אותך שאלה תמימה. אתה תחליט בשבילי, אני אלך לעשות את זה, אני אתקל בבעיות, אני אחזור אליך עוד פעם שתענה לי, ואז הם לא, כאילו, הם לא עושים לבד. אני תוקע אותם גם, כי אני לא יכול להיפגש אותם כל יום. כי זה... אז זה שוב חוזר למה התפקיד שלך כמנהל בכלל. שוב, ויש אנשים שלא מסוגלים לשחרר את זה, זה אבולוציה שלי, כאילו, ו... לא, כאילו, רק על הלכת... אני אגיד נקודות משמעותיות שלי בתור מנהל. הייתי באיזה... לא יודע, זה תוכנית, משהו, לא יודע. היה שם את ריצ'רד ברנסון מוירג'ן. שאלו אותו, תגיד, אתה מנהל איזה 300 חברות, כאילו, בזה, ויש לך זמן, באותו יום לפני, הוא הלך לפגוש טייגרים סיבירים שהם בהכחדה, להצטלם איתם. אז אמרו לו, ויש לך זמן לזה, כמובן. אז אמרו לו, איך יש לך זמן, כאילו, לעשות את כל הדברים האלה וזה? אז הוא אומר, תשמעו, אני, כשהייתי קטן, בהתחלה, כשהתחלתי לנהל, למדתי את ה-ABCs of management.
כן, ונראה לי זה עזר לי מאוד, זה, והוא לא אמר מה. ואמרתי, טוב, מאז נשארתי עם השאלה הזאת, מה זה ה-ABCs of Management? והמצאתי משהו, כן? אבל אני כל הזמן שואל לעצמי, מה, אם, כנראה שהייתי מתאכזב אם הוא היה נותן את התשובה, אבל כאילו, נשארתי עם השאלה הזאת של מה זה אומר שהוא יכול לנהל 300 חברות ולא להיות מעורב, ועדיין שהם להיות, להרגיש שזה שלו, ושזה באיזשהי מקום שכאילו זה מצליח, ולא כל אחד שם הולך לכל כיוון וזה כאילו טוב. אז אתה יודע, איך אתה עושה את זה? לא יודע, זו שאלה, אין לזה תשובה. אז follow-up אם אפשר, מה ה-ABCs of management שלך? שלא אוהר לי, למדתי את ה-ABCs שלי. כן, סתם, לא יודע, אין לי. תאשים את עצמך בכל מה שלא בסדר. כאילו, כמו הגולס והזה והדברים האלה, ולרתום את הצוות, לשים יעדים וזה, אבל כן. בסוף, הרבה פעמים אני שומעת שמנהל טוב זה מי שיודע להביא אנשים שהם יותר טובים ממנו תחתיו. אבל מה נותן לו את התוקף להיות מנהל שלהם בעצם? האם זה הפן המקצועי? האם זה הפן האנושי? מה יהפוך אותו למנהל של מישהו שצריך העניין? VP Product שמגייס תחתיו דיירקטורס, אז מה נותן לו להיות VP Product למות הדיירקטורס? א', זה הרבה פעמים סיסמה, כן? כאילו, אנשים גדלים להיות יותר טובים, בסדר? גם זה. אז זה לא תמיד נכון שאת צריכה להביא אנשים יותר טובים ממך בזה. אבל אני אגיד לך מה. כן, אבל לא בכל המקומות אני תמיד הרגשתי שאני מביא מישהו יותר טוב ממני. הרבה פעמים, כי לא יודע, אני הקדשתי את החיים שלי לפרודקט ופיתוח, כן? ולא יודע אם כשהעסקנו את המנהל פיתוח, שהיום הוא כאילו, אז הוא היה טים לידר ועכשיו הוא כאילו מנהל את הפיתוח, כן, דניאל, שהרגשתי שהוא פרודקט הכי טוב ביקום, בסדר? הוא גדל לזה, עם הרבה עבודה ביחד, והוא היום, אני גם חושב שהוא גם מביא פרודקט, אבל הוא גם נהיה תותח בפרודקט, וגם, לא יודע, טל, המתכנת הראשון, הוא היה מתכנת, וכאילו ביחד גדלנו. אבל קח את ליגה, עכשיו, למשל, קח את שירן. בסדר, אז עכשיו, ובכל תחום אחר, כן, אני, וזה גישה שלי לגמרי, אני חושב שיש גישות אחרות, עשינו פה שני דברים ניהוליים מאוד בסיסיים, כן? אחד, אין דבר כזה טופ דאון, אני לא מביא, אני היזם, אז אני מביא את ה-CIO, את ה-CTO, ואז הוא מגייס מתחתיו את כל ה-R&D, כן? לא, זה כאילו בנים את הכל מלמטה. הכל, כל מחלקה, אני נגד להביא את המנהל שהוא יגייס אנשים מתחתיו. למה? כי אז אם הוא גרוע, הוא בנה ארגון גרוע, ואני צריך כאילו עכשיו לצבוע את הכל בכחול לזרוק לים. תחיל להבין מה הוא עשה, אם, כאילו, ובטוח יהיו לי כאלה מתישהו, ואז אני צריך כאילו לקפל דברים ולזרוק אותם. כי הוא יעסיק אנשים גרועים, הוא זה, הוא פה, הוא שם, ובטוח אני אעשה מתישהו טעויות. אז תמיד בנינו bottom up, כלומר הבאנו אנשים, נניח, אנחנו צריכים תמיד לנסות את זה, כאילו תמיד, תמיד, תמיד. מביאים את הבן אדם הראשון שהוא יעבוד, נניח צריך legal. אז מביאים את העורך דין הראשון, ואז אחרי זה מגייסים את ה... את ה... נניח, ה-head of legal פה, היא לא הצטרפה כ-head of legal, לא נדע, הבאנו לה את הטייטל הזה של ה-GC ב-day one, כן? למרות שהיא הייתה effectively, וזה גם אפשר לעשות, מישהו שאומרים לו שהוא... יהיה בעתיד אם הוא יוכיח את עצמו, בסדר? הוא עובד קשה להוכיח את עצמו, אבל בהרבה מקומות פשוט הבאנו מנהלים. ואז מה קורה? ואם הבאנו פרודקטים נניח, והבאנו head of product או marketing ו-head of marketing, והוא לא הסתדר. הצוות העיף אותו. אפקטיבית. כאילו, הוא אמר, כאילו, הוא לא הסכים כאילו שהבן אדם הזה יהיה שם, והיו הרבה אנשים שהבאנו והצוות עף עליהם. אז כלומר, נתנו, זה עזר לי, כאילו, להביא את האנשים הטובים. אחי, זה לא עובד כך. אם אתה לא שם עד כדי כך, שהוא יעיף את כל הצוות, כי כאילו זה, צריך דיבור עם אנשים, כאילו זה לא עובד כך. צוות מעורב בגיוס? כן. כן, כן. זה, בוא נגיד לך ככה, צוות שמראיין את המנהל שלו, זה אחד הדברים הכי נהדרים שיש. מישהו שמנהל את המחליף שלו, לא עובד. לא עובד, כי הם רואים אנשים גרועים בתהליך, הם אומרים, מה, אני פי אלף יותר טוב ממנו. כאילו, מישהו שמגייס את המנהל שלו, שהוא היה רוצה להיות המנהל, כאילו. אתה מבין? הוא היה רוצה להיות המנהל, אתה אומר לו, הוא לא מספיק, כאילו, אתה אומר, יש לך עוד מלמוד וזה, ואז הוא מגייס אנשים שכאילו, אתה יודע,
הוא אומר, הם לא טובים. אני אומר, כן, בגלל זה אנחנו לא מעסיקים אותם. אבל לא, זה דפק להם את המוח, כי כאילו אומרים, אני לא, זה לא הגיוני לי. בסדר? ואז מגיע מישהו שבסוף מבינים למה... זה עובר את כל הצוות, או אנשים נבחרים? לא. מי שאתה סומך עליו, כאילו, עזוב, הוא צריך זה. יש כאלה שלא שנתנו לצוות לרעיין, כי הצוות לא היה תורם בתהליך. ואיך אתה יודע אם יקרה שמישהו מהצוות אולי חשב שהוא רוצה להיות המנהל? אז הוא לא מרעיין. איך אתם יודעים את זה? מה? מישהו שחשב שהוא מחפשים Head of Product ואולי... הוא אומר לך, הוא לא מצפה שאתה תבוא אליו. אף אחד לא... זה ושנייה, ולענות לך על השאלה, אז זה עוד, כאילו זה עיקרון אחד, עוד עיקרון אחר, זה שאני תמיד עשיתי ואני תמיד דוחף את כולם לעשות את מה שהם הולכים להסיק, כן? נניח, אני מתכנת, אני לא יודע כלום בעיצוב, אני אעצב, כן? אבל אני אעצב גרוע. כן, given, ואני יכול להשתפר, הרמה שלי, אני לא יהיה המעצב הכי טוב בעולם, אבל כשאני אעסיק את המעצב, אני אבין אותו. אני לא אומר, אני לא נוגע בעיצוב, לא מעניין אותי, תביא לי מישהו לסגור לי את הפינה הזאת, ואז כאילו יש לך צוות שהוא dysfunctional, בסדר? כלומר, אחד לא מבין את השני, אתה תעשה את העבודה הזאת, אני זה, והם לא מבינים. אם את דוחפת אנשים להיות גרועים, אבל להבין משהו, כשהם מעסיקים מישהו, פתאום הצוות עובד מאוד טוב, וזה בדיוק אותו דבר לזה. כשאני הבאתי את הליגה, אני עשיתי את כל הליגה לפני זה, כאילו עבדנו עם חברה חיצונית, וזה הייתי מעורב בהכל, בסדר? היא הגיעה לפה, אני יודע לדבר איתה על הבעיות, אני מבין אותם, אני לא זה, CFO, אותו דבר, כן? להגיד לך שידעתי גם לראיין אותו, לא, אבל בסוף מצאנו אותו מבחן, אבל מספרים, אני, מי עשה את זה לפני זה, כאילו, היה פה צוות פייננס גדול, אבל אנחנו היינו מעורבים בהכל, אני יודע זה, אז כלומר, אני, את צריכה לדעת לבחון האם הבן אדם טוב או לא, בסדר? וברגע שאת תעשי, תלכי בנעליים האלה טיפה, את תדעי גם, כי ניהול זה כן משהו שהוא כללי, לשחרר, להעצים, לזה, לפה, לשם. ומה שנקרא, אני יודע להגיד בסיילס, האם אנחנו במקום טוב או לא. אני לא יודע להגיד אולי איך להגיע לשם, אני לא יודע להצביע על כל הבעיות, אבל אני יודע להגיד לו, תשמע, זה לא טוב או כן טוב. כן, אם הוא לא טוב 20 פעמים, אז את יודעת, כאילו. אז יש לנו זמן לשאלה אחרונה. מבפנים או מבחוץ, כלומר, מצד אחד אתה רוצה לגדל את המנהלים שלך, את הגיעות שלך, מצד שני יש לך תמיד את הטרייד-אוף, להביא מישהו שהוא יותר מנוסה, מוכיח את עצמו, ניתן אפקט, ונניח שהוא עומד בקריטריונים של הפרסונליטי והקלצ'ר. אפשר להוסיף לזה, כי זה לקדום את ה... כאילו, אני קצת על כאבי גדילה, שבאמת לעבור... גדלתם הרבה פעמים, וכל פעם, כאילו, כשאתה מגיע אנשים מאוד מאוד מנוסים, אז יש לך מישהו בבית שגדל איתך, אבל צריך לבוא מישהו מעליו, והוא רוצה ישר בקבלת ההחלטות, ו... זה קשה. אבל עשינו את זה מלא פעמים, ואת יודעת, זה כמו... את יודעת, זה טיפה כמו הרבה פעמים... א', את יכולה להזיז אנשים למקומות אחרים בארגון. בסדר? כאילו לתת להם משהו גדול אחר, כן? ובית, זו שיחה כמו, ברמה מסוימת, כמו פיתורים, את צריכה לתקשר את זה טוב, כאילו, לבן אדם שראה את עצמו גדל והוא, יש לו קאפ מסוים. את רואה שאין שום סיכה, את כאילו ויתרת, זהו, ולא נגעתי בכל התרגילים של הפיתורים ואיך להגיע לשם וזה, אבל זה צריכה תקשורת מאוד מאוד טובה. להסביר את עצמך, לתת לו... משהו מצוין, אבל הוא לא מתאים כבר לשלב הזה. אבל אז זה אני לא מאמין אף פעם, כאילו ניסיון זה לא הנקודה שלי אף פעם, אבל יש נקודה של ידע שאין בתוך הארגון, כן? שאנחנו צריכים להבין, וזו עבודה שצריך לעשות תמיד, מה הידע שחסר לנו בארגון, בסדר? ואז להביא את הידע הזה מבחוץ. אז כלומר, אני אף פעם, אני תמיד מתייחס לזה בתור ידע. ניסיון זה לא ידע מבחינתי, ואני תמיד גם דרך אגב, ממי שיש לו את הידע, יעדיף את מישהו שהוא עוד לא עשה את התפקיד אף פעם. זה עובד הרבה יותר טוב, כי הוא לא מקובע. אז תביאה מישהו שעשה תפקיד מסוים איפשהו, הוא יבוא אלייך, עשה טמפליט של מה שהוא עשה לפני זה. בול. זה כאילו, יעשה, ישר ישכפל את כל מה שהיה לו במוח. מישהו שהוא תמיד צעד אחד אחורה, שהוא ראה מישהו אחר עושה את זה, כן, היה איתו שם, נניח הנפקה, היה איתו שם, היה, הנה, ה-CFO שלנו לא ינפיק אף פעם חבר. בסדר? אבל הוא ראה את זה, הוא זה, זה יטריף אותו, הוא כאילו ממש רצה, זה עשה את זה מדהים. יש לנו בהמון מקום, יש לי מיליון דוגמאות כאלה, כי אנחנו תמיד מעדיפים את הבן אדם שכאילו הוא מאוד רוצה, היה ליד, לא עשה. ובסיטואציות איפה מקדמים, אני תמיד מעדיף לקדם מבפנים, אלא אם כן אין את הידע הזה.
בסדר? ואז לפעמים יש שיחות קשות, כי בן אדם אומר, עשיתי את הכל טוב וזה, ואתה אומר כאילו, אני מבין שכאילו זה יהיה more of the same להרבה דברים, אנחנו צריכים פה כאילו משהו חדש ב... לא יודע מה. נניח בפרטנרשיפ, כאילו, אתה יודע, אף אחד לא הביא, אנשים שלא עשו כלום, לא עשו סייז, לא עשו זה, הרימו שם ארגונים וזה, אבל הבאנו, ואז הבאנו מישהו, כאילו, ומי שהרים את זה הלך ועשה דברים גדולים אחרים, אבל כאילו, לפחות זה היה משהו שהיה צריך כאילו להביא אותו. טוב, אנחנו לקראת סיום. איפה שי? אתה יכול להדליק בינתיים את המסך, שקיור לו פידבק. משהו שאתה רוצה לסיים איתו, שחשוב לך, מסר לאומה. אתה צריך להגיד משהו חכם? משהו חכם. אין לי, לא יודע. שאתה רוצה, בזמן שאתם מצלמים את ה-QR ונותנים לנו פידבק, משהו אחד שלמדת על ניהול, שאתה חושב שחשוב שיקחו, שיצאו איתו מכאן. התקלתי. אמרתי הרבה בשיחה הזאת, אני יודע. בסופו של דבר, כאילו, יש המון עצות, בסדר? אני כאילו אומר את מה שאני מאמין בו, אני לא מביא לכם עצות. אתם צריכים להיות מחוברים לעצמכם, בסדר? כלומר, אני מאמין בזה הכי הרבה, כאילו, מה שהקטע הזה של לקום בבוקר ולהרגיש שמשהו לא בסדר ולהסתכל פנימה ולהבין כאילו באמת מה הבעיה וללכת ולפתור אותה, זה אם תצליחו לפתח את זה, ושוב, זה מגיע מסבל, אתם לא צריכים להתאמץ, כן? אם אתם סובלים, כאילו זה לא... שתי כאילו, טוב, מה? אתם סובלים, בסוף תגידו, רגע, מה אני לא עושה טוב, איזה כלי לא היה לי, מה לא עשיתי בסדר, איזה כלי אני צריך לקבל, ותחפרו בזה, ואז כאילו ככה בונים את הטולבוקס, כאילו זה לא... איזה... יש ספרים שעוזרים, ה-Hard Things About Hard Things, חצי ממנו היה טוב, חצי לא, מבחינתי. איזה חצי אבל? זה בתוך כל המשפטים, חצי מהם. וגם הספר של נטפליקס. מה? והספר של נטפליקס, אפילו המצגת שלהם הייתה לי יותר חזקה מהספר האחרון שהם הוציאו. בספר האחרון הם ככה... הם עושים עננת ריכוך על הרבה דברים. כאילו במצגת אומרים צריך לפטר אנשים, בספר זה talent density. Once you've reached talent density, שזה אומר פחות אנשים פחות טובים, לא יודע איך תגיעו לזה, אנחנו לא נדברים. זה בתוספת פוליטיקלי קורקט. תגיעו לטלנט דנסיטי. אז המצגת יותר חריפה. אנחנו נשלח לכם את רשימת המלצות יחד עם הרשימה גם של הדברים שגוגל עשו, נשלח לכם הכל במייל. תודה רבה, רועי. תודה לכם.